נמסר לנו שבערוץ 7 המפרסם באינטרנט, באתר שלו, יש ויכוח חריף בין השר גדעון סער לבין הבית היהודי, שטוען איפה המצע שלכם ואיפה מקומה של האישה בדעתכם. מה יש לך לומר על זה, אדון קלימניק? סער נגד בית יהודי, ואומר שבית נוצרי יהיה יותר טוב בארץ. אני חושב, ודרך אגב, דיווח שעכשיו אני מקבל, ראש הממשלה בנימין נתניהו טוען שאם הם לא יסיימו כרגע את הסכסוך, הוא פשוט יספק לשני הצדדים את אותו הנשק שהוא מספק למלחמה בסוריה. ובינינו, עידן, אני חושב שבית יהודי מפריע. כן, הבית היהודי מפריע, אבל בכל אופן, דוד, מה אתה יכול לדבר על מיקומה של האישה בבית היהודי? בבית היהודי זה לא להצביע. נשים לא בבית יהודי להצביע, זה בשביל הגבר להצביע. הן שומרות דף פתק הצבעה, לא נוגעות בדפים. לא לנגוע. שומרי נגיעה. שומרי דף. שומרי דף ולא נגיעה. בלי נגיעה, בלי דף. אני חושב הגיע הזמן שבית האסלאמי מגיע למאה שערים. אפרופו מאה שערים, לאו מסי בעונה שלמה כבש 96 שערים. 96... הוא לא עקף את 100 שערים. כן, אבל זה הבעיה עם 100 שערים. זה שקר, ושקר זה לפי הדת של בית יהודי, זה לא מקובל. בלי שערים. בלי שערים. אין שערים, אין אף שערים שם. הם שומרי שערים. הם שומרי שערים. הם שומרי שערים. כן. אני מניח שאתה, מעבר לפה שאתה מפרשן לנו בתוכנית הזאת, אתה גם כן מהבית, הדף נגד יהדות הלאומית. ארצית, מוסלמית. אני נגד בית. בית. ואיפה אתה גר? בדירה. דיווח נוסף ברגע זה אני מקבל שצבא המורדים וצבא אסד בסוריה מכריז על הפסקת אש, ועוד דיווח אני מקבל בדיוק בזה אתה שההפסקה היא איתנה, חזקה, והם טוענים שהם לא ימשיכו את המתקפות עד שביבי נתניהו לא ימלא להם את המלאי התחמושת. כן, דיוויד. אני לא הבנתי מה שאמרת. אני אמרתי שצבא המורדים בסוריה וצבא סוריה רוצים לעשות הפסקת אש. No fire, no dig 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 dig. No fire, okay? No fire, okay? No fire. הבנת? לא הבנת. אני מאמין שיש בעיות בתרגום של התקשורת. התקשורת אשמה. האמת שבאמת, אתה יודע מה? אם כבר מדברים, אני היום בטור כתב ומגיש חדשות מהנצפים בעולם, יש לי קרוב ל... 5 צפיות ביום, אוקיי? התקשורת אשמה. אנחנו אשמים, דוד. כן. בוא פעם אחת נודה. מי סכסך, אוקיי? בין האמריקאים לאוסמה בן לאדן. מי סכסך? התקשורת סכסכה. כן. זה העבודה שלנו וזה הסיבה שאנחנו מגיעים אליכם להגיד לכם את האמת.